אוקיי, זאת העבודה שלנו בתנ"ך. תראה את זה! זה סנה בוער! מה זה? אף פעם לא ראיתי דבר כזה. אז מה? מה אתה עושה היום? של נעליך מעל רגליך. מה זאת אומרת להוריד את הנעליים שלי? למה שלא להוריד את הנעליים שלי? יש פה בוץ! כי אדמת קודש הוא. טוב, אוקיי. אוקיי, הורדתי את הנעליים שלי, סלח. עכשיו הכל בסדר, נכון? הכל בסדר, תודו בו. 2 hours later. היי ג'נה. היי ג'נה! היי ג'נה! מרחבה. כולתום! לא ראיתי אותך! כולתום. יא! אחדר. המוגלובין! רוטין המוגלובין. יואו. What's that? أول شيء Oh my god! دنجاي אהרון! מי זה? חברי הטוב בן נקודה קום. אנחנו... בוא נדפוק למשה לפרות בבית. סום ייפתח. נוק! סום ייפתח. שלח את עמי! לא. אוקיי, אהרון. זהו, זה הצ'אנס האחרון. אוקיי. היי. מה נעשה עכשיו? הוא לא מסכים לשלוח את עמי! מה נעשה? יש לי רעיון. בוא נדבר עם שיח. שיח! מה עליי לעשות עכשיו? או! 5 מכות עברו! מה נעשה עכשיו, אהרון? יש לי רעיון. מה? אולי נטיל עליו מכת שכין. שלך רעיון, מה? מכת שכין! כן, נטיל עליו, אוקיי. בוא אל הארמון. אחרי כל המכות האלה אתה סוף סוף מוכן לשלוח את בני ישראל ממצרים? לא. מה זאת אומרת לא? מה לא? תסביר. לא. כן, עכשיו אחרי כל זה אני אשלח לך את המכה הכי נוראית. שכין עליך ושכין בידיך. לא! מגרד לי! אני לא מרגיש טוב. אהרון, בוא נדפוק לפרעה בדלת! כן. סום ייפתח. פרעה, למה אתה לובש היום מסכה? אנוכי לובש את המסכה הזאת מכיוון שהשכין מסתיר את היופי שלי. אתה רואה? זה השכין, אמרתי לך. השכין, כן. עכשיו אתה מוכן לשלוח את עמי? לא. מה זה לא אני ארביץ? 4 מכות מצרים לאחר מכן. אני סנטה קלאוס. אנחנו הולכים לים. הולי שיט, מה זה? מה? מצרים! מצרים! יהודים! תרגו אותם! תהרוג, תרביץ לו! תן לי! לך מפה! פאו! קדימה! お前はもう死んでいる。何？大は匠でギゼブ。 Back home to you.